אמא. הכנתי לך תה עם דבש ולימון בשביל הגרון, כמו שאת אוהבת. תודה, חמוד שלי. אוי. הכנתי לך גם טוסט בלי כלום, בשביל שתאכלי ותתחזק. תה מתוק שלי, אני מאוד מעריכה את זה. את צריכה עוד משהו, אמא? לא, חמוד. גם ככה עשית מעל ומעבר. שטויות, את היית עושה את אותו דבר בשבילי, נכון? איך? וואו, מדהים. זה בול מה שהייתי צריכה עכשיו, אני כבר מרגישה יותר טוב. באמת? את מרגישה יותר טוב? כן. יופי, אז עכשיו את יכולה להקפיץ אותי לשיעור כדורגל, כי אני ממש מאחרת. קדימה, תני לי את זה, שימי את זה בצד. יאללה, קומי, קדימה, לאוטו. קדימה. יאו. מה קרה לך? לא יודע, נראה לי חזר לי עוד פעם הכאב המוזר הזה שהיה לי בצד. זה הכיף שתמיד חוזר לך לפני ה-15 לחודש, קצת לפני לא, שישי, לא, נראה לי שזה רציני הפעם. אני אומר לך, נראה לי שיש לי פה משהו שנוגע פה. זה כאבי תופת. אאו, הרגת אותי. עשיתי חלב. אבל למה את נוגעת? לא יודע, נראה לי אני לא יודע, אולי זה באמת... מה פתאום, בחייך, טפו טפו טפו, שטויות אתה מדבר, חס וחלילה, אין לך כלום. תוציא את זה מהראש. מה אין לאבא? כלום, פשוט... קם לצד שמאל. כאב כזה קטן בצד. אתה רוצה שאני אעשה לך רייקי? תראה לי איפה כואב לך. פה, בצד. זהו, עבר לך? וואו, אני ממש מרגיש הרבה יותר טוב. תודה, חמודי. וואו, יאלולו, כל הכבוד, כל הכבוד. מתוק שלי. כל הכבוד, יאללה, בוא נלך. כל הכבוד. רייקי, יאללה. איזה חדשקול צריך לעשות. וואי, אתה יודע מה הכי גרוע? שהוא הולך לפוצץ את זה וזה הולך להימרח לו עכשיו על כל הפרצוף. לא יתאפק, אה? לא, הוא הולך לפיצוץ. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. נראה לכם? יש לי יכולת של איפוק. 3, 2, 1. פוצץ. משחק נחמד, אה? כן, כן. מתי נשחק שוב? עם ההורמונים האלה? עוד 7 דקות, אתה פנוי? קבענו. דניאל, קום! דניאל, קום, נו! קום כבר, יש לך מתכונת בלשון, נו, אתה לא מתכוון לקום. אמא, דווקא בגלל שיש לי מתכונת, אני לא מתכוון לקום. סליחה? אמא, את יודעת שמחקרים מראים שבזמן השינה, המוח מעכל מידע מורכב בצורה הרבה יותר טובה מאשר בזמן של ערות. מה אתה אומר? כן, ובגלל זה אני חייב להמשיך לישון כדי שהמוח יגמור לעכל את כל המידע הזה. אתה יודע, גם אני קראתי מחקר מאוד מעניין באינטרנט. איזה מחקר? זה מחקר על הקשר הבלתי נפרד בין קימה בזמן בבוקר לבין הקפאת החשבון הסלולרי לתקופה בלתי מוגבלת. אתה רוצה לישון קצת כדי לעכל את המידע הזה? תקל מהר המידע הזה, אה? אמא! מה קרה? מה קרה? יאלי? עמרי, מה קרה? מה בכלל, נו? יאלי, מה קרה? נו? קיבלתי מכה כזה תראה לי. בברך. תראה לי, לא, נו. זה כואב לי. בסדר, אבל תראה... נו. טוב, בסדר, אל תזוז. איפה? פה? כן. בסדר? איך אתה מרגיש? הרבה יותר טוב, הברך הזאת כבר בכלל לא כואבת לי. יופי. נו בטח, כי קודם מחזיק את הברך השנייה. מס הכנסה האלה שוחטים אותנו. וואי, מה קורה, גבר? לא יודע, חזר לי עוד פעם הכאב הזה. עוד פעם בצד? כן. לחץ מעבודה. לא יודע, זה גם מה שענת אומרת. תשמע, אם אתה לא כזה רגוע, לך תראה רופא.
באמת? נראה לך שכדאי? בוא רגע. שים את היד שלך פה. שים. היד שלך קצת רועדת, שמת לב? וואלה, נכון. בוא רגע, תסתכל עליי שנייה. בוא רגע לאור. אתה נראה קצת אפור. אפור? כן, זה נראה כאילו ירד לך הצבע, איזה קטע. מה הקטע? לדוד של גיסתי היה בדיוק אותו דבר, ירד לו הצבע והוא גם היה לו רעידות כאלה. נו, ומה היה לו? שמע, זה בטח שום דבר, אבל אם אתה לא בטוח, לך תראה רופא. כן, אללה. יאיר, תגיד לי, ענת מבינה קצת בענייני הופעה? לא, מה? לא, סתם, כאילו... משהו כזה... שלום. שלום, מה שם בבקשה? שלו, עמרי שלו. אוקיי. אז שבו בבקשה, אבל קצת בסבלנות, כי יש לנו תור ארוך היום. ארוך? מצוין. איזה יופי. יש לי ערכה מצוינת לתורים ארוכים פה. לא מרגיש. מה בדיוק יש לך בערכה הזאת? אוי, עמריקי, שים לב. זה בשבילך? לא הכל, אבל חלק מזה. נפתח את הענבים. אוי, כיף קצת זמן איכות. וואי, נראה שהמורה שלי צדקה, יש לי שפעת חזירים. תגיד, עמריקי, אתה נהנה כמו שאני נהנית? אוי, איזה כיף. אמא, כן, חמוד. אני שיקרתי. בקשר למה? אני לא באמת חולה, אני סתם עשיתי את עצמי. כי היה אמור להיות לי מבחן בלשון היום, אז... מה? בוא נלך הביתה. עכשיו? כן. לא רוצה. אני נהנית. אני מזמן לא נהניתי ככה. עכשיו אתה תחכה לי. שלום. היי, מה יש לאכול? בוא תראה. מה יש לי כאן? לחם שיפון מלא, קוואקר, לחם פומפרניקל, גריסים, חיטה מלאה וקוסמת. אוקיי, איפה הוא? מי? הטורקי שבשבילו קנית את כל הדברים המוזרים האלה? דניאל, מתוק שלי. מהיום אוכלים בריא בבית הזה. בריא כן, את יודעת, אבל לפחות שהאוכל יהיה אכיל. איפה הגבינה הצהובה, צ'יפסים, פיתות? אין יותר צ'יפסים, דניאל, תפנים. לא רוצה לגדל 3 ילדים עם בעיות לב וסתימות עורקים. אז עדיף 3 ילדים שימותו ברעב, ואמא, אני עוד שנייה מת פה. אז תטעמת פומפרניקל, הוא מדהים. איי. היי. אוי. מה קרה? מה, היית בסופר? כן? אבל אמרתי לך שאני עושה קניות בבית טבע. באמת? היום? הייתי בטוח שאמרתי לעבור בסופר. פדיחה, חבל. טוב, לא נורא. תסדר את הכל בארון, אבל שים הכל מאחורה שלא יגיעו אליי. אם אני הולכת להתקלח, אני אחזור, אני אעשה את הדוחן. וואי, אבא, איזה מזל ששכחת את מה שאמרה לך. איזה שכחתי? נראה לך אני אתן לה להרעיב אותנו עם הבית טבע הזה שלה? דוחן עלק, מה, אני ארנבת? קח, תוסיף את הגז גם. מה, לא עבר לך? לא, זה רק נראה יותר גרוע. מה אתה אומר? אוי, כמה זה? טוב, תראה את זה. מה זה? תוצאות מבחן הגובה של דניאל. הבית ספר, כתוב פה שהוא נמוך יחסית לתקן. אני רוצה לקחת אותו למומחה. מומחה? ומה יעשה המומחה? יעריך אותו? תתחילי להשלים עם זה שהילד גמד. קחו מזה גרוע. למה זה גרוע? למה? כי בנות לא אוהבות גמדים. אף מילה. היי. היי. אבא, אמא, אודליה וסיוון. היי, סיוון.
באנו ללמוד למבחן במתמטיקה. איזה יופי, תענוג. תבלו, בהצלחה. תודה. ביי. ביי. זהו? נו, נרגעת קצת עם המבחן גובה. מה עכשיו? המבחן במתמטיקה. נו בסדר, עלו לחדר ללמוד, מה לא שמעת? מה, פירוק לגורמים או כינוס איברים? מה קרה? נפלתי בכניסה לבית. כואב לי. נו, הרבה יותר טוב, נכון? ארטיק. נגמרו הפלסטרים. נו, בחייך. סליחה. אל ת... עברי. וואו, מעולה. מה קרה? התקררת? לא יודע, אני מלא בסמוכתות. סמוכתות? זה היה בעברית מה שאמרת עכשיו? פסולת חותמים מנסה למצוא את דרכה החוצה, מכלל הפי הרירי והשברירי, אל העולם שבחוץ, אל מחוז חפצה, אל מה שהיא מחפשת, אלא אבוי! דרכי הנשימה שלי חסומות הן. טוב לך? זה ציטוט של צ'רניחובסקי, אם אני לא טועה. אורי צבי גרינברג, מזמור לחותם. יאלוש, נו, בחייך, כמו ילדה קטנה, די כבר עם היללות האלה. נגמרו לי הקרטיבים והפלסטרים ואין גלידה, אז די. מה קרה? רצינו לתלות את התמונה ויאלי פספס את המסמר. אוי לי. ילד טוב. אני מציעה שמהיום אתם תתלו את התמונות בחדר, ולא ילד בן 8. בסדר. הנה מתק בשבילך. כך. תגידי, הוא נפצע הרבה בזמן האחרון? נפצע. את יודעת איך זה. בגיל הזה הוא נתקל בדברים ועושה מזה דרמה כל כך גדולה. סתם. ממש סתם. תן לי את המשקפיים. רק דקה. תודה, חמוד. וואו, הרבה יותר טוב. תגיד, אבא, היו לך פעם כאבים בצד? כל שני וחמישי. ורעידות בידיים? כל ראשון ורביעי. ותחושה של חולשה כללית? כל בוקר. והכל ביחד, היה לך פעם? גם כאבים בצד, גם רעידות בידיים, גם חולשה כללית, גם חיוורון כללי? אוקיי. אז כנראה שזה בסדר. כן, ככה אני מרגיש לפני שאני חוטף התקף לב. למרפק! למרפק! למרפק אני אומרת! איפה הטישו? איך זה מגעיל. מה את למרפק, לא? שלום, מי אחרון בתור? אני? אין פה אף אחד. בית חולים הזאת אין גבולות. הרופא חולה, שולחים אותם לרופא ילדים. מה היה כואב לי הגרון? היו שולחים אותי לפרוקטולוג? תינוקות. סליחה? מה? תינוקות מתחת לגיל חצי שנה. מה חצי שנה, גברת? זה תינוק. זה תינוק. נראה בן 4. תינוק. יכול להיות אבא שלי, אתה יודע. זה תינוק זה? חמודה. חמוד? מאוד. מאוד חמוד. מה? אני יכול? כן. שלום. שלום, חמוד. היי. היי. מעולה. תביא את הילד. סליחה, זה שלך. צודק. בכיף. זה
זה כואב? כן, האמת שזה גם מתפשט לצד השני. והרעדות ברגליים? כן. תן לי לראות את זה. קצת יותר. מורלי, כן. אתה מתאמן? פעילות גופנית כלשהי? ברור. איפה? במכון כושר, השבוע הייתי 1.5 שעה הליכון, אופניים. כמה פעמים אתה עושה את זה? השבוע זו הייתה הפעם הראשונה. טוב, אתה יודע מה, תתלבש ובוא תשב איתי כאן. אוקיי. אז מה יש לי? שמע, כאבים בצד יכולים לנבוע מכל מיני סיבות. לפעמים זה אפנדיצית, לפעמים זה אבנים בכליות. יש מקרים שזה סיממן ראשון להתקף לב, ולפעמים זה גם יכול להיות התחלה של גידול ממאיר. וואו, עד כדי כך. אז מה באמת יש לי? שריר. נתפס לך שריר. אכפת לך אם אני אשמע אולי עוד דעה? מה זה סבתא? מה את מכינה? זה בצל קצוץ ודבש ולימון. אתה תאכל את זה, והצינון יעבור לך בן רגע. טוב. בתיאבון. ענת השאירה לי סנדוויץ'? לא, אני לא חושבת. אבא, אני לא יודעת. סבתא מכריחה אותי לאכול את הדבר הזה. מה זה? מה זה? זה תערובת לקציצות דגים? לא, זה בצל ולימון ודבש. ואם הוא יאכל את זה, הצינון יעבור לו כהרף עין. נכון שחשוב שהוא יאכל את הכל. כן. תאמין לי, אומרי כי תרופות סבתא זה הדבר שעובד הכי טוב. אז למה סבתות תמיד מתות? כי הן זקנות. פשוט שב פה, תאכל את זה וזהו, תאמין לי, אתה תרגיש הרבה יותר טוב. וואי. מה יש לך? חזר לי הכאב הזה בצד, הרופא בכלל חושב... עזוב אותי מהרופא. מיד תביא לי חומץ, מזל שקניתי כרוב. מה? אמא? מה? בצל עוד יש לנו. נשאר מה את עושה? דבש, 2 שיני שום. אמא? מה? אמא, אני באמת, אני לא חושב ש... שום באמת, שום אני לא חושב שאתה תאכל את זה, הכאב יעבור בן רגע. אמא, את יודעת את זה, שום עושה לי גזים. טוב, אבא, לא להתווכח. תאכל את זה, וזהו. טוב, יא לולו, לילה טוב, חמוד. לילה טוב. תישן טוב. מה קרה? הורדתי את הפלסטר ששמת לי היום בבוקר וזה נורא כואב. כן, זה נורא כואב. שמעתי את זה. איפה הקטנצ'יק? חתך לישון מוקדם, היה לו יום קשה היום. נו, ככה זה שנותנים לילדים לשחק בפטישים. תמזגי לי קצת. מה זה סבתא? מה זה הכדורים האלה? זה ללחץ דם, וזה נגד צרבת, וזה לתפקוד בלוטות, וזה כדי שהלב של סבתא יחזיק מעמד עוד כמה זמן. ואם את שוכחת לקחת אותם? עומרי, רד מסבתא. אם אני אשכח לקחת אותם, אז הלחץ דם יעלה לי, ואז תהיה לי צרבת, והבלוטות שלי יפסיקו לתפקד, ואז אני אקבל התקף לב. ואז מה? עומרי. אז סיכוי סביר שלא תראו יותר את סבא שלכם. סבא? כן, כי לא יהיה מי שיזכיר לו לקחת את התרופות שלו. אמא, איפה הריטלין שלי? יש לי מחמקרות באנגלית. פה, חמוד. בהצלחה. ממש סקנדל הריטלין הזה. פשוט דוחפים לילדים סמים. מי יודע אם זה לא גורם להם איזה נזק, ובכלל הם יצליחו להיגמל מזה. אז האמת שגם אני חשבתי ככה, אביבה, אבל אני חייבת להגיד לך שהציונים שלו פשוט השתפרו פלאים. תראי מה זה. אפשר אחד? כיף.
מה קורה? סתם, זה הזיכרון של אבא. מה איתו? לא שמת לב? מה, אני מבקש ממנו דברים והוא פשוט שוכח. נראה לי הוא נהיה, סנילי. דניאל, מה אתה מקשקש? לא, אבל אתה יודעת מה, אמא? יש לי אחלה ביטרון, אוקיי? אנחנו נקנה לו תוכנת מחשב, קוראים לה רימיינדר, שזו תוכנה מיוחדת שמתכננת כל מיני סדרות של תרגילים כאלה למוח. ממש חדר כושר למוח. וואלה. וכמה עולה החדר כושר הזה? 300 שקל. זהו? לא, כמעט, בשביל לקנות את התוכנת מחשב אנחנו צריכים לקנות גם קונסולה חדשה, אוקיי? הקונסולה שלנו פשוט היא לא יכולה להחזיק את התוכנת זיכרון הזאת, כבדה מדי. זה חמוד אתה, וזה כל זה בשביל אבא, בלי שום קשר לחוויית המשחק שלך בפיפה, שמיפה, טיטה. יכול להיות, את יודעת, גם, אבל זה בעיקר לאבא, אני נורא דואג לו. זה חמוד אתה, איך אתה דואג לאבא? אין שום קשר למשחקים, אה? אני בטוחה שעומרי, שעומד עכשיו מאחורי הדלת, חושב בדיוק כמוך. מה, איך ידעת? זאת מין תוכנה כזאת שיש לי בקונסולה, שמחזקת את האינטואיציה הנשית. אגב, לא תופסת מקום בכלל. לילה טוב. מה, טוקי? לא מרגיש טוב. באמת? לילה טוב. לילה טוב. עמריקי, תישן לצד השני, שלא תנשום את החיידקים שלו. אמא, אני לא מרגיש טוב. יופי, מאוחר מדי, תישן לאיזה צד שאתה רוצה. לילה טוב. אמא. לא, זה לא נשמע טוב. נראה לי יש לי חום. שיט, שימי לי רגע יד על המצח. די, יוף, למה רק אני לא חולה? חומי, דיברת עם אמא שלך? כן. מה היא אמרה? היא אמרה ללחוץ אותם בחומץ, למרוח להם שמן אקליפטוס על החזה ולשים להם חתיכות של בצל חי בין האצבעות. טוב, היא גם אמרה על איזה חום להכניס אותם לתנור? היא ניסתה לעזור, שישי. היא רק ניסתה לעזור. שתבוא לפה מחר לתת יד, זה הכי עזרה שיש. היא לא יכולה לבוא, היא לא מרגישה טוב. לא נכון, גם היא נדבקה? לא, יש לה סתימת קיבה. מה יש לה? נסתמה לה הקיבה. נסתמה. ממה נסתמה לה הקיבה? היא פחדה להידבק, אז היא אכלה קערה של בצל, שום, שמן זית, עם כזה דבש למעלה. היא שאלה אם את יכולה לבוא לעזור לה.